דוקטור שני ראובן קוראים לה, היא רופאת ילדים וחברת עמותת מדעת, ואני קורא את מה שהיא אומרת ואני מוטרד. כן. כי היא אומרת, רבותיי, המתווה הזה, לא רק שיש בו חורים ענקיים, זה גם מסוכן לפתוח את השנה איתו, כן. ואני חייב להגיד לך, שכשאני קורא את זה, יש כן. ממש בדברים שלה. שני עמודים של דברי האמת, זה מה שיש לנו להגיד. דוקטור שני, עידן ראובן, שלום. היי, מה נשמע? בסדר גמור, טוב, אנחנו קוראים את הפוסט שלך, את גם רופאת ילדים וגם אימא, והכותרת שלך, עכשיו כבר מאוחר לגבש מתווה חדש, אבל עדיין לא מאוחר מדי להציל נפשות. תסבירי לנו את המשפט הזה, תפרקי אותו לגורמים. אני חושבת שהיה מספיק זמן לאנשים שהיו צריכים לגבש מתווה, שבאמת יהיה מתווה מסודר, מתווה עם שכבות נכונות, מתווה בצורה שבאמת אפשר לאכוף ו... ולעקוב אחריו כדי שלא יגרור הדבקות. אני חושבת שעד כל מה שניסו לעשות זה היה איזושהי קצת התחכמות, גם הבדיקות הסרולוגיות, גם הבדיקות אנטיגן, גם זה שכל שכבה אחרי שכבה התפוררה קצת מהמתווה הזה בהדרגה. וכרגע אנחנו עומדים לפני, יומיים לפני פתיחת שנת הלימודים, כשעוד אין מתווה שבאמת יכול למנוע את ההדבקות ההמוניות האלה. חודש ספטמבר מתחיל עם 11 ימי לימודים במהלך החודש, שהם מפוזרים על פני כמה חגים. בכל יום שהילדים מגיעים לבית הספר, הם יכולים להידבק מילדים אחרים שלא עשו את הבדיקה, או שלא עשו את הבדיקה מספיק טוב, כמו שמפורט שם בפוסט. אז תכף נתמקד בבדיקות האלה. מה שאת אומרת זה, אם אני צריך לדייק את זה, זה שתמונת הניצחון הזאת של הראשון בספטמבר, שבה הילדים הולכים לבית ספר ולגנים כרגיל, אנחנו עלולים לשלם עליה מחיר כבד. אני חושבת שכרגע זה נכון מאוד. אנחנו, אמנם כבר יש שיפור עם החיסון השלישי, ואנחנו רואים את ההתייצבות, לדעתי זה עדיין מוקדם, בגלל שאנחנו נכנסים לכמה חגים רצופים, שגם פה אין לנו הגבלות שימנעו את ההדבקה של הילדים. את אומרת, הילדים, את אומרת, ידבקו בבתי הספר, כי אין כרגע שכבות הגנה, ואז ידביקו בני המשפחה שלהם בחגים. זה בעצם מה שאת טוענת. טוב, בשביל זה לא צריך אפילו להיות רופא, כאילו זה... לא, כי יש גם דברים שלא כמו פרופסור גרוטו. עכשיו, גם לגבי הבדיקות, אם אני קורא את הפוסט שלך, קראתי מה כתבת לגבי הבדיקות, שזה, את יודעת מה? שאמא כותבת את זה, שאם גם רופא זה הכי נכון. כי סתם, אני אקצר את מה שהיא כתבה, היא אמרה, תראו, אנשים יצטרכו לעשות בדיקות מהירות בבוקר, אבל בקושי בדיקות חום עשו בפעם הקודמת. עכשיו, בדיקה מהירה אתה צריך לעשות. גם 10 פעמים להכניס לכל נחיר את המטוש הזה. נו, באמת, מי עשה את זה? אז זה כנראה שאף אחד לא באמת יעמוד. לא, דוקטור עידן ראובן, את קצת לא חושבת שבאמת יש לזה איזשהו תוקף לבדיקות האלה. לא, יש להם איזשהו תוקף, אבל כשהוא נעשה עם ילדים תסמיניים, יש ממש הסבר מדויק, גם דרך אגב באתר של מדעת, על מתי כן אפשר לסמוך על הבדיקות האלה, אבל אם לא מספיק אפשר לסמוך עליהם, בטח ובטח לא כשהם נעשים על ידי הורים, שהם לא מיומנים, בשעות לפני בית הספר. חבל, אפשר ללמוד ממדינות אחרות שעושות דברים אחרים, אפשר לגבש משהו שהוא... דוקטור שני, תני דוגמה, נגיד, למדינה אחרת, שפותחת שנת הלימודים, אבל את אומרת, היא מתווה טיפה יותר הגיוני. אז אני יכולה להגיד לכם, באוסטריה, אני בדיוק כאילו, דיברתי עם מישהי, אני מכירה מישהי שחזרה משם, אז היא מתארת שכל תלמיד עושה בדיקת PCR, שזאת הבדיקה היותר אמינה, הבדיקה מצולמת בזמן שהילד עושה את זה, הם עושים את זה בלילה לפני בית הספר, מביאים את הבדיקה למקום בלי תורים, מביאים את זה לאיזשהו מקום, מקבלים את התשובה או במהלך הלילה או למחרת, וככה הולכים לבית הספר בידיעה ברורה שהילד שלילי. כל תלמיד מחויב בבדיקה הזאת, הבדיקה מצולמת ככה שבהכרח הוא עושה אותה. אז זאת אומרת, יש לזה פתרונות, אבל המתווה של משרד החינוך זה לא פתרון, זה לעג לרש. מסוכן. אולי אפילו מסוכן. אני הרגיש קצת התחמקות וניתן להמציא את הגלגל, אחרי שנתיים שלא הצליחו. אוקיי, מעניין מאוד. ואת יודעת מה, אני ממליץ גם לכולם לקרוא את הפוסט שלך. אגב, את תשלחי את הילדים למערכת החינוך? אני לא יודעת, אני אומרת בכנות, אין לי תשובה חד משמעית שהיא לא. אני באמת, זאת אחת הסיבות שאני לוחצת על נבחרי הציבור לקבל את ההחלטה הקשה, כי בעוד שאר הילדים, הבת שלי הגדולה עולה לכיתה א', לעשות לה את זה שכולם ילכו לכיתה א' ביום הראשון, והיא לא, יהיה לי מאוד מאוד קשה. וזו ככה, אבל גם כרופא וגם כאימא, את עדיין מתלבטת. לגמרי. הנטייה שלי זה לא לשלוח, אבל מאוד מאוד קשה לי מה שזה יעשה לילדים. מבינים אותך מאוד, תודה רבה על הדברים האלה, תודה על הדברים האלה.